הבאתי לך את הבית שלי. אני מתחיל... זה מה, יש לי רעיון. אבל יש אל לי תמסור רעיון. את זה לאף אחד. יש לי רעיון, יש לי רעיון. בוא'נה, אני אכעס עליך. עבירה, יש לי הגזמת. רעיון. בוא ניסע לבית שלי ותשאיר. לא, מה, בתוך הבית? לא, בחוץ. נו, תן לו שישאיר פה, נו. שכנים, יאללה. תשאיר פה, אל תדאג, איפה דוקטור כלום, נו. קצת, לא זה הרבה. אגב באמא קצת, שלך, לא הרבה. אל אבל תדאג. אותך. לא הרבה, כן. אבל באמא שלך אל תמסור את זה לא, לאף אחד. לאף אחד, אני רוצה לשמוע, אמרו לי שתשאיר יפה. תקבל את זה טוב. טוב. 1, 2, 3. 1, 2, 3. תן לזמן ללכת, לי ולך כל היום. תן לזמן ללכת, לי ולך כל היום. תן לזמן ללכת, ללכת לי ולך כל היום. הנה, אתה רואה מה היא אומרת? אנחנו נעשה, אל תדאגי, הבטחנו גברת. זה לזו בסדר, אל על תדאגי, אל הבוקר תדאגי, גברת. הנהדר כי אם שיגמר נגמור את זה יפה. אנחנו מנקים, מה את אני רוצה? יודע ואת יודעת כשאתמול בערב היית שונה. רק אותך אוהב הלילה, טררירריררם. לפעמים אני חושב איך לאהוב אותך כל הלילה, כל הלילה, לי ולילה, לי ולך לילה, כל היום. כל הכבוד, זהו. כל הכבוד, יפה. שרון, שרון, שרונו, שרון, עכשיו אני עושה. זהו, שרון, עומר, זהו. שרונו. שרונה, ים בדמעות שתי עיניים, ליבי מתעופף לאותות כל היום על הבוקר אני דור